שירות חרדים בצה"ל נמצא על סדר היום הציבורי כבר עשרות שנים. עם השנים ידעה סוגיית גיוס בחורי הישיבות, כמו יחסי החרדים והציונות, עליות ומורדות. מדינת ישראל קמה מיד אחרי השואה. אלו שני אירועים שאי אפשר לנתק ביניהם מבחינת הציבור החרדי. מצבם של החרדים בשלהי תקופת המנדט היה מצב מאוד מורכב. למעשה הקהילות החרדיות על אדמת אירופה הושמדו. בעצם מה שנשאר כאן בישראל אלה מי שהצליחו להימלט מאדמת אירופה החרוכה. וכאן היה כמובן היישוב הישן שהתרכז בעיקר בירושלים. האווירה הכללית במדינה באופן כללי ובציבור החרדי באופן פרטי הייתה שמדובר בציבור שעומד על סף כליה. אנחנו רואים את התהליך הזה מ-1750 עד 1950. יש תהליך של אובדן דמוגרפי מתמיד בחברה החרדית. החרדים היו 1750, רוב בניינו של העם היהודי. העם היהודי זה, והם איבדו המונים. כאשר מדברים על היחס של החרדים למדינה ולשירות הצבאי, באופן היסטורי, היחס הזה הוא לא יציב. מערב קום המדינה ועד ימינו הוא עבר תהפוכות ושינויים רבים. למפרע מתברר כי באותם ימים ידעו החרדים להפריד בין היותם לא ציונים ובין אהבתם את ארץ ציון ורצונם להתגורר בה ולהשתתף בהגנה על הארץ. אבי, זכרונו לברכה, שהוא היה במידה מסוימת מורעל על השירות הצבאי שלו, כי הוא הגיע לפה ילד עירום ויחף, היה בתפיסות אנטי-ציוניות, סגנון רב מוישה שיינפלד, דגלנו. הפרידו בין מלחמה, בין דבר שזה פיקוח נפש, לבין מה שנקרא צבא. או מדינה ציונית, לא יכולו להתגייס לצבא בגלל ציונות, אלא יצאו להתגייס כי ידעו שצריכים לשמור על הבית. אך ההתגייסות החרדית להגנת הארץ במסגרות השונות גבתה לעתים מחיר רוחני. הרבה מאוד צעירים חרדים שהגיעו לארץ אחרי השואה נתקלו בהרבה בעיות אמוניות. גרמו בעצם לסחף מאוד גדול בקרב הנוער עד כדי התחלנות. יש המון יהודים שמגיעים ובעצם את האופציה של לא להגן על עצמם. הם כבר ניסו, כל המשפחה שלהם שילמה את המחיר, והם באים ומצטרפים. ליבם כואב, הם לא עונים על השאלה התיאולוגית גם לא לעצמם. הם נכנסים דה פקטו ומתחילים להשתתף בצבא. בתש"ח היה אסיפות כל שבוע בבית כנסת אחר, להזהיר לא ללכת מההגנה. ומרובם לא נשאר כלום. 99% התפקרו. עוד טרם הכרזת המדינה והקמתו של צה"ל בחודש אייר תש"ח, פעלו ארגונים ומחתרות שונות בארץ. החל מארגון ההגנה, שפעל בדרך כלל להגן על ההתיישבות היהודית בארץ מפני השכנים הערבים, ועד למחתרות האצ"ל והלח"י, שפעלו גם כנגד השלטון הבריטי. במקרים רבים, חרדים מצאו את עצמם אוהדים ואפילו מתנדבים בשורות ארגונים אלו. אצ"ל ולח"י עשו פעולות נגד הבריטים, לפעמים נגד הערבים. החרדים ברובם, וגם הרבנות הרשמית, ראו את זה בחומרה רבה. קראו לזה טרור והתנגדו לזה בכל תוקף. אבל הציבור החרדי מאוד אהד את המחתרות האלה, מדביק מודעות שהבריטים תפסו אותו ורדפו אחריו אם הוא נכנס לישיבת חברון, בחיים לא היו מסגירים אותו. תוך 3 דקות הוא היה לבוש כמו תלמיד ישיבה וזהו. כור ההיתוך הראשוני בעצם נפתח כבר במחתרות שהם גורמים לחילון מוחלט. היישוב הישן בירושלים נותרו לעיתים ממשפחות, אחד ממשפחה, ולפעמים גם זה לא. כור ההיתוך הזה בעיני המתבונן מהצד הציוני היה סיפור הצלחה. היו יחידות דתיות בהגנה, זה לא היה פשוט, כולנו יודעים את זה מהצבא, לא תמיד זה פשוט, לא תמיד יש לך אוכל כשר, אז אתה אוכל קר. כמה אתה יכול להתמיד בזה? יש כאלה שנשברו ויש כאלה שלא, אבל הייתה נפילה. כשמגיעה ההצעה להחזיק אקדח ביד, הם כל כך נואשים שמתפתים אליה. ואנחנו נשים לב, מי שמצטרף לזה, זה יהודים שעברו שואה. הגרעין הקשה של היישוב הישן שהיה פה פחות מצטרף. אני מדבר על הגרעין הקשה של מה שלימים יקרא נטורי קרתא, הוא כבר בשעת מעשה לא מתחבר לאירוע. מבחינה כמותית אני מניח שהיו יותר חרדים בהגנה, מה שבעצם בלח"י בסך הכל. היו לא מעט חרדים שהתגייסו, בדרך כלל התגייסו קודם דרך ההגנה, ומההגנה נקלטו ביחידות של צה"ל. אני יכול להזכיר את מי שהיה המשמש של האדמו"ר מגור זצ"ל, הרב שי גינזבורג זיכרונו לברכה,
שסיפר לי באופן אישי שהוא לא היה בגדוד טוביה כי הוא היה פעיל בהגנה והוא התגייס לצה"ל ישירות. אבא היה איש הגנה שב-38 נפצע קשה. איבד יד, הסבא רץ למי שהיה מגיד שיעור באותו זמן בבית כנסת אלגמן, לרב ניסים, איך אבא יניח תפילין. אברהם אויזמן, שהוא מאוד מפורסם, ירושלמי, משפחה ירושלמית, למד בעץ חיים, והתגייס להגנה, עשה קורס מ"כים, היה אפילו מדריך. כשהוא היה בפעילות צבאית הוא לבש חקי, כשהוא לא היה בפעילות צבאית, הוא היה לבוש כחרדי. הוא היה גם כן איש מנגנון הקבע של ההגנה. הוא התעסק במודיעין, והוא נהרג באחת הפעולות האלה, בקרב בקסטל. פעילות החרדים המצומצמת במחתרות הייתה על בסיס התנדבותי. אך משהתקבלה באו"ם ההחלטה על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, ומערך ההגנה של המדינה שבדרך החל להתגבש באופן מסודר, חלה תפנית מפתיעה בעמדה החרדית. מעתה לא מדובר על חרדים המתנדבים באופן עצמאי למחתרות, אלא על תמיכה רשמית של מפלגת אגודת ישראל בהתגייסות של גברים חרדים למערך ההגנה ההולך ונבנה. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. ביום שישי בן גוריון הכריז על הקמת המדינה, ואז יום ראשון צריך להוציא עיתון. עיתון המודיע של אגודת ישראל, הכותרת הייתה, זה היום עשה השם נגילה לזכר בו. שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה, הכותרת ראשית בעיתון המודיע. מהתנגדות לציונות, הם עברו להשתלבות. אתה מתגייס, מוכן להילחם ולמות למען מדינה שאתה לא מקבל את האופי שלה, והגיוס נעשה בהסכמת, בגיבוי הרבניים, רובם לפחות, חוץ מאלה כמובן שהתנגדו, נטורי קרתא ומבריס. החזונית למשל גם כן לא התלהב מהמדינה ולא כל כך קיבל אותה, אבל הוא שיתף פעולה. היא באה אליו מגויס ואמר, מה אני עושה בשבת עם הנשק? קיבל תשובה. ערב פרוץ מלחמת השחרור, גם בירושלים, מעוז היישוב הישן, בה התגורר הריכוז החרדי המשמעותי ביותר, גברים חרדים נקראו להתגייס להגנה מפני סכנת הכיבוש הערבי. בדיון על פרטי הגיוס נטלו חלק גאוות העדה החרדית האנטי-ציוני והרב הראשי הציוני. יש לנו פולמוס מאוד מרתק בימי תש"ח. האם לאפשר לבחורי ישיבות לא להתגייס, לחפור שוחות ולעשות ביצורים? והשאלה היא על שבת. יש בידינו את המכתבים, שאלה הלכתית שנשלחת על ידי הרב הרצוג, שזה הרב הראשי, הוא פונה למעריץ דושינסקי. ואתה רואה שם את הוויכוח. הוויכוח הוא לכאורה הלכתי, האם מותר לחלל שבת או אסור לחלל שבת, האם זה פיקוח נפש, האם זה מספיק יעיל. אתה כן רואה ואתה כן למד, כשברור לכולם זה פיקוח נפש, הכל שונה. עוזי נרקיס כותב בספר שלו, זאת ירושלים, מראה תוכנית, מה חשבו הירדנים לעשות על 100 שערים, תוכנית מדויקת על בתי הונגרים, הבתים, הרחובות, השכונה, איך להיכנס, איך לשחוט את כולם. ובניסי ניסים הם לא נכנסו. הייתה החלטה של ועד הפועל של מועצת גדולי התורה, שהם משתתפים בענייני ביטחון. ומהר מאוד הצטרפו גם לגיוס, עם התנאים שקבעו לגבי הגיוס, שיתנו אפשרות לקיים אורח חיים דתי, כשרות ושבתות. סוגיה סבוכה יותר היא סוגיית גיוסם של בחורי ישיבות. מבחינת החרדים, ברירת המחדל הייתה שלא לגייסם. סביב סוגיה זו התנהל דיון ער, ובסופו התקבלה הסכמה ראשונית. הציעו שיגיעו להסכם עם ראשי הישיבות, לאמן תלמידי הישיבות, מבלי שהדבר יפגע בלימודים שלהם. היה הסכם שתלמידי הישיבות, הגיוס המלא שלהם נדחה, ומה שקרה זה שבירושלים, ב1 למאי, פתאום מפקד מחוז ירושלים הוציא פקודה שכל ההקלות מתבטלות וכולם צריכים להתגייס, וזה עורר סערה, התנגדות קרב ראשי הישיבות, וכל הדיון נפתח מחדש. הפרת ההסכם המצמצם את שירותם של בחורי הישיבה והניסיון לגייסם בכפייה איחדו את כלל החרדים בירושלים, קנאים ומתונים כאחד. כאשר הרב הרצוג, התומך בעמדה החרדית, מנסה לתווך לחתימת הסכם חדש. ואז הגיעו לאותו הסכם בראש חודש אייר, 10 למאי, שעליו חתמו שלושת הרבנים הראשיים, נקרא לזה ככה, הרב עוזיאל, הרב הרצוג והרב דושינסקי,
הרב לושינסקי, המגמה שלו הייתה שיתנו פה ליהדות החרדית מין אוטונומיה. ומצד שני הוא הבין שיש גם מדינה, הוא אמר, קבע שאנחנו לא רוצים לריב עם המדינה. כשחתמו בסוף את ההסכם החדש, הכי עדכני, לגבי גיוס של תלמידי ישיבות בירושלים, אז הוא גם חתם, וחתמו כל 5 ראשי ישיבות הכי גדולות בירושלים. מבחינת העדה החרדית, הרב דושינסקי המשיך להתנגד לציונות. וחתימתו על ההסכם המסדיר את שירות בחורי הישיבה הייתה בלית ברירה, מכורח הנסיבות. זה לא פשרה, לא היה ברירה לאותו יום, ומנגד, מהצד השני, הוא שלח מכתב לאו"ם, שהוא רוצה שירושלים תישאר בינלאומי, זה היה המכתב שלו בתש"ח. לפחות את זה לא לתת לאף אחד. לאחר שהושגה הסכמה על גיוסם החלקי של בחורי הישיבה בירושלים, עלה צורך במסגרת צבאית ייעודית עבורם, ולשם כך הוקם גדוד בני הישיבות, שידוע בשם גדוד טוביה. אבא מעולם לא דיבר באמת על התקדים של גדוד טוביה. הוא קיבל ב-48 בתור בחור צעיר, בסביבות גיל ה-20, קיבל משימה להקים גדוד, להפעיל אותו. היחידה שנקראת גדוד טוביה, שנוהלה על ידי טוביה ביר, הוא היה יקה אמיתי, והוא ניהל את זה כמו יחידה צבאית. אבא היה פעיל בהגנה, אנחנו משפחה יקית יוצאי גרמניה, פועלי אגודת ישראל, אני מינקות נשמתי את נשמתה של פאי, זיכרונה לברכה. עכשיו, כמי שהיה פעיל בהגנה מצד אחד, עבר תקופה מסוימת בישיבת כל תורה, אז היה לו שיג ושיח גם עם הצבא מצד אחד, וגם עם העולם החרדי מצד שני. כשירושלים מופגזת, מחצית השנייה של מאי, 900 בחורי ישיבה מירושלים הלכו להיבדק רפואית בלשכת הגיוס. שוחררו במסגרת ההסכם כתלמידים מצטיינים, 260, 270 נפסלו מבחינה רפואית, ו-370 נמצאו כשירים לגיוס. הגדוד הוקם ככל הנראה בסביבות מאי 48, זאת אומרת ממש מיד אחרי הקמת מדינת ישראל, עם הקמת צבא הגנה לישראל. הרעיון היה שמצד אחד הבינו את ההכרח לשמר את עולם התורה, ומצד שני לאפשר עוד ידיים שיעסקו בהגנה על ירושלים שהייתה במצור. אותם בני ישיבות בימים ימשיכו ללמוד בישיבה, בלילות כל בחור ייתן בין 2 ל3 לילות עבודת ביצורים. ההסכם היה שהם לא יתאמנו בנשק, הם לא יעמדו בחזית בלחימה. היום קוראים לזה גדוד הנדסה. מגויסי גדוד טוביה לא לבשו מדים ולא נשאו נשק, והסיבות לכך לא חד משמעיות. מכיוון שירושלים כבר הייתה בשיא הלחימה, לא היה נשק מיותר פה לאמן אותם, ולא היה זמן לאמן אותם, ולא היה מי שיאמן אותם. ואז קבעו שאותם 370 יעסקו בביצורים. הסיבה שחיילי גדוד בני טוביה לא נשאו נשק, זו הייתה דרישה של רבני הישיבות, כי הפחד היה באמת שאם האברכים יגיעו לחזית וילחמו, והבעיה כאן לא הייתה רק החשש לחייהם פיזית, כי כולם נלחמים, הבעיה הייתה באמת עתידו של עולם התורה, ולכן הסיכום באמת היה שהם יגיעו לחזית כביצורים, כגדוד הנדסה בונה את הקווים, אבל הם לא יאומנו בנשק ולא ילחמו בחזית. לא לבשו מדים, אבל כן היו להם כרטיסים צה"ליים, ששייכו אותם לגדוד טוביה. המשמעות הייתה שלא ניתן היה לגייס אותם ליחידות אחרות. יחידות כאלה ואחרות ניסו לתפוס חיילים של הגדוד למשימות אחרות, והוא עמד על כך שההסכם יכובד ככתבו וכלשונו. בין אם ההימנעות מנשק הייתה מחוסר זמן ואמצעים, ובין אם מדובר בחשש לעתידו של עולם התורה, תרומתו של הגדוד החרדי הייתה משמעותית, וההתגייסות לשורותיו הייתה בהיקף רחב. למעשה זה היה גדוד ביצורים שחפר תעלות, שפרס גדרות תיל, שבנה מוצבים. הם ביצרו את שכונת סנהדריה מהצפון, הם ביצרו את שכונת מקור חיים בדרום. הייתה התייצבות כמעט ולא היה צריך להתווכח. אני לא יכול להגיד איזה סקטור השתמט יותר או התגייס יותר, אבל בגדול כולם אמורים היו ללכת לשכות הגיוס. אתה יכול לראות שהרב יעקב בלוי היה רב מגויס. זה שבסוף ימיו הוא גם כן נהיה אחד הבדת של העדה החרדית, זה בסדר. הוא היה ירושלמי, צריכים להגן על השכונה שהייתה גם כן ספר למעשה, אז הם התגייסו בצורה כזו או אחרת. היה את כל הקשת הפוליטית של הישיבות בירושלים, החל מתולדות הארון בצד אחד של המפה ועד ישיבת מרכז הרב בצד השני, כולל כל הישיבות החסידיות, הליטאיות, שראשי הישיבות והאדמו"רים שלחו את הבנים שלהם, ראו בזה צו רבני, למשל האדמו"ר מיללוב בידרמן זצ"ל,
מלבד גדוד טוביה הייחודי, בחורי ישיבה נוספים התגייסו מיוזמתם לשירות רגיל בצה"ל. חשוב לציין באמת שהגדוד הזה נועד לאותם אלה שלא רצו להתגייס. היו לא מעט חרדים שהתגייסו, בדרך כלל התגייסו קודם דרך ההגנה, ומההגנה נקלטו ביחידות של צה"ל. שני תלמידים מישיבת שפת אמת של גור בירושלים עזבו את הישיבה על דעת עצמם והתגייסו ליחידה דתית. אחד מהם נהרג, בן 16, חיים גרוב, קבעו בסנהדריה, והחבר שלו נפצע. הם לא שאלו את הישיבה, הלכו על דעת עצמם. למרות ההצלחה המקומית, גדוד טוביה לא האריך ימים. בנובמבר הגיעה הוראה לפרק את הגדוד. ברגע שהלחץ להגן על גבולות ירושלים ירד, אז למעשה כבר לא כל כך היה צורך בהם. אם אני צריך באמת להתייחס להשוות את מה שעשו אותם חיילים למה שקורה היום, מדובר בגדוד שתמך בלחימה, סייע, עזר, לא נלחם בעצמו, אבל בלעדיו אי אפשר היה. אפשר להשוות את זה היום באמת לנושא של כל הארגונים האזרחיים, כמו זק"א, כמו איחוד הצלה. זו באמת הייתה יחידה שתרמה את חלקה לביטחון ירושלים. זה נתן לחיילים עצמם את האפשרות להתעסק יותר בלחימה ולהשקיע פחות בהתבצרות, כאשר בחורי הישיבות הם אלה שהיו אחראים על כל נושא ההתבצרות. אם נחשוב על זה, אז באמת יש כאן מציאות של מעין ישיבת הסדר, כשהבחורים לומדים ביום, פעמיים או שלושה בשבוע הם מגיעים בלילה לתת את המשמרת שלהם. יש אפילו לפעמים התלהבות. אתה רואה בעיתונות הזאת, אנחנו נתגייס ונשנה את אופי הצבא, והם יראו שאנחנו לא מתעסקים רק בעניינים של רבנות, אנחנו גם יודעים ללחום, כמו החשמונאים. יש בידי גזיר עיתון של עיתון מעריב מחודש מאי 48, בחור שהוא בוגר השומר הצעיר שהיה בפיקוד בירושלים, מתגאה בבני הישיבות שנותנים את חלקם. מלבד ירושלים, בה הוקם גדוד מיוחד עבור בחורי ישיבות, ביתר חלקי הארץ התגייסו חרדים לשירות בצה"ל, בדרך כלל ביחידות דתיות. ביחידה כזו שירת מי שנודע לימים כאדמו"ר מסערת ויז'ניץ, שעמד בראשה של קהילה חסידית גדולה בעיר חיפה. האדמו"ר מסערת ויז'ניץ זצ"ל, הייתה לי קרבה מאוד מאוד גדולה אליו. אביו היה אדמו"ר שהלך לחיפה, כי הוא חיפש איזושהי שליחות אחרי המלחמה, לא רצה ללכת לריכוזים החרדים, וההמשך ידוע. באמצע מלאכתו הוא קרא ונפל, והבן שלו המשיך והקים קהילה לתפארת. ביום מן הימים הבאתי לרבי גלויה שנשלחה בתוך משפחת אדמו"רי ויז'ניץ. הוא קם ופוסע על השולחן כתיבה שלו, הוא מוציא לי דף שכתוב על נייר של דואר אוויר, ואני פותח את זה, וכתוב שם כך. זה לשון הרמב"ם, בפרק י"א מהלכות מלכים מלכה זרים. כל היוצא למלחמה ונלחם בכל ליבו, רק לקדש את השם בלבד. מובטח לו שלא תגיעהו רעה ולא ימצא נזק, יבנה בית נכון בישראל, לו ולבניו עד עולם. אז הוא אומר לי, הדבר הזה ליווה אותי כל ימיי בכל המלחמות, לאו דווקא בצבא. כל האתגרים שהיו לי במהלך השנים, זה עשה לי מאוד סדר, שאבא שלו בירך אותו, צייד אותו בצידה לדרך, ומאוד מאוד שמר על קשר עם הפלוגה הדתית שהוא היה בה, עם כל הקבוצה שבאים אליו, אז היו זוכים ליחס מיוחד, לכבוד מיוחד, ובכלל אני חושב שהייתה בו איזו ראייה כלל ישראלית, שהתאימה מאוד לאורחות חייו של סבו, אהבת ישראל מוויז'ניץ. שירות החרדים בצה"ל לא היה חף מבעיות הלכתיות ורוחניות, דבר שיצר לא פעם מתיחויות. במקרים לא מעטים, מכיוון שגם לא הייתה רבנות צבאית מסודרת, אז גם חייל לא ידע בדיוק מה מותר לו לעשות בשבת. לא יכולנו לנגוע בנשק בשבת. אז יש לאחד המפקדים, הוא אומר, תפנו לרב הרצוג, שייתן הוראות בדיוק מה מותר להם, מה אסור להם. ואז אנחנו מגיעים פה למצבים מוזרים, שאנחנו לא יודעים אם הבטיחו לאותם לוחמים, חרדים או דתיים, אוכל כשר, לא תמיד הייתה אפשר לספק את זה. ואם היו צריכים להילחם בשבת, אז לא תמיד שני הצדדים ידעו מה מותר ואיך מותר. התדמית של הציבור החרדי, של הציבור הישן, היא מאוד נמוכה בסקטורים מסוימים. ההתבטאויות הן מאוד קשות. הסימן הראשון למשבר אמון חריף בין צה"ל ובין החרדים היה סיפורם של הטבחים, בפלוגה דתית בה שירתו חרדים רבים. ההתנגשות הכי קשה הייתה עם הסיפור של שני הטבחים. הייתה יחידה דתית בחטיבת אלכסנדרוני, שהזעיקו את החיילים בשבת לצורך פעולה. החיילים הגיעו, אבל שני טבחים
של היחידה ניסו להכריח לבשל להם אוכל חם לשבת, לבשל את זה בשבת, שיאכלו לפני הפעולה. ואותם הטבחים, ועם הקצין הדת או הרב של הגדוד, אמרו שזה לא חיוני, והם יכולו לאכול אוכל קר, אם צריך. וזה גרם לפיצוץ שהגיע עד לממשלה ומלחמה שלמה, ושפטו אותם וגילחו להם את השערות, ובסוף איכשהו יצאו מזה. פה הייתה התעקשות מיותרת של איזה קצין, ויצרה משבר שהגיע עד לבן גוריון. ניסו לפתור את הבעיות, אבל הבעיות האלה גם יכולות להיות היום. עם אותם אנשים שהתגייסו ב-48, הילדים שלהם לא כל כך התגייסו. הם אמרו, אני לא סומך על הילד שלי, ולא רוצה שהוא יתקל בבעיות שאני איכשהו הצלחתי לעבור אותם. אני עברתי את השואה, אני חזק. הבן שלי לא יודע בדיוק כמה הוא יעמוד בלחצים האלה. סיפורם של הטבחים גרם למשבר פוליטי, ואנשי נטורי קרתא השתמשו בו על מנת לנגח את אגודת ישראל על הירתמות אנשיה לצבא הציוני. אך לא היה זה סופו של שיתוף הפעולה הרשמי של החרדים בצה"ל, אם כי היה זה סוף מריר להתחלה שנראתה מבטיחה. מדינת ישראל הצעירה הצליחה בחסדי שמיים ובזכות מסירות הנפש של חיילי צה"ל להביס את צבאות ערב שפלשו אליה. היא התפנתה לעסוק באתגרי ההקמה של המדינה, עלייה, בנייה והתיישבות. באותן שנים, מי שהנהיג את המדינה ביד רמה היה דוד בן גוריון, ראש הממשלה הראשון. בן גוריון היה זה שהעניק בתחילת הדרך את הפטור ל-400 בחורי ישיבה מגיוס לצה"ל. אבל עכשיו, אחרי המלחמה, דברים עמדו להשתנות. אחרי קום המדינה, בשנים הראשונות, נמשך שיתוף הפעולה בהקשר של השירות הצבאי. מיד אחרי הקמת המדינה, ואחרי שהקרבות הסתיימו באמת בהקזת דם אדירה, אחוז מהאוכלוסייה כאן נהרג בעצם. דעתו של בן גוריון וגם של אנשי הממסד הביטחוני של אותם שנים לא הייתה נוחה מהפטור הזה של הסדר תורתו אומנותו. כבר ב-1951 יש מכתבים של בן גוריון שמלמדים על כך שיכול להיות שההסדר הזה נוצל קצת לרעה על ידי חלק מאנשי בחורי הישיבות. היות ועם השנים מסתבר שהמספרים עוד ניצלו את הדבר הזה, הלכו וגדלו, והמשמעות של זה מבחינת הצבא הייתה יותר משמעותית. בוא נגיד, היות והסיטואציה השתנתה, גם המחשבה שלו השתנתה, והוא חשב באמת שאולי הוא הגזים בעניין הזה של פטור. מה עוד שכמובן היה לחץ מצד ראשי הציבור החרדי להגדיל את המספרים האלו כל הזמן. הייתה ציפייה שבזה שיקום פה משהו, יהיה איזשהו שינוי בין הדתיים לבין הלא דתיים. פתאום האכזבה הגדולה הייתה שקמה מדינה, ומה המדינה עושה? חילולי שבת. אבל גם בן גוריון הוא לא היה צדיק גדול, הוא לא כל כך החזיק מהדת, מהדתיים, אבל הוא נתן להם את מה שהם ביקשו. הוא הבין שכמו שהוא מוותר לסטודנטים למשל, מוותר לכל מיני גורמים אחרים, הוא צריך גם את הדתיים יחד איתו וגם את החרדים, והוא היה מוכן לשלם על זה. ודרך אגב, משה פרוש אמר עליו קדיש בזכות הדבר הזה בשנה הראשונה אחרי שהוא נפטר. צריך להבין את הבוטות והאגרסיביות של המנהיגות של בן גוריון. מי שמתחיל לסדוק את האמון ברמה קשה זה דווקא הצד החילוני נקרא לו, בן גוריון אם תרצה בשם, בשלב מסוים שהוא מחליט להכניס לתוך המשוואה הזאת של ההגנה נשים. ברגע שהוא מדבר על להכניס נשים לצבא, הרבה יהודים חרדים, ודאי כל סדרות ההנהגה, מבינים שהוא לא מתכוון פיקוח נפש. הוא מתכוון עכשיו אתוס חדש. עבור ראשי הציבור החרדי היה ברור שהצעירים החרדים, הגברים, עומדים להתגייס לשירות הצבאי. המחלוקת העיקרית שהייתה בנושא שירות הבנות. המתח סביב סוגיית גיוס הבנות לצה"ל עלה והסעיר את הרחוב החרדי. מי שהוביל את המאבק נגד גיוס נשים היה החזון איש. בן גוריון הבין שעליו לדבר באופן ישיר עם מנהיג היהדות החרדית בעצמו. ואכן החזון איש נאות לקבל את בן גוריון לפגישה שעד היום נחשבת למכוננת באתוס החרדי. במהלך הפגישה המשיל החזון איש את מה שמוכר כמשל שתי העגלות, ובעצם רמז כי היהדות החרדית עתיקה ועמוסת מטען רוחני, וכי המדינה הציונית הצעירה צריכה לכבד זאת ולא לפעול בכפייה חילונית. ב-1952 פגישה מפורסמת בין החזון איש לבין בן גוריון, שבה בעצם התבסס התהליך הזה של תורתו אומנותו, התבסס ההסדר, כשבעצם יש שם סיפור מאוד מאוד מעניין שבן גוריון מגיע לפגוש את החזון איש בבני ברק, הוא יוצא מאוד מתפעל, מאוד יפה, וכשהוא יוצא, בעצם היה עוד בן אדם אחד בחדר. הבן אדם הזה היה יצחק נבון.
ויצחק נבון שואלים אותו אחרי זה, אחרי די הרבה שנים, שואלים אותו, מה הם חשבו לעצמם? אחרי שנים שראינו, זה היה מדובר על 400 תלמידים, מה בעצם היה, מה הם חשבו? כל אחד חשב שהשני הוא לא יהיה בעתיד. החזון איש, כנראה שהיה לו איזושהי תפיסה, יהיה פה איזשהו כור היתוך לכיוון החרדי, ובן גוריון מצד שני כנראה חשב שזה עדיין שאריות של הגלות, שמגיעים פה עדיין ועדיין לבושים כמו בפולין. כל מי שחושב לעשות צעדים מופרעים שיחשוב על הרגע הזה, רבני ישראל יוצאים בהכרזה שלא נשמעה כמוה הרבה שנים. ייהרג ואל יעבור. אין הרבה הלכות ביהדות שבן אדם מצווה להיהרג, ליטרלי, ולא לעבור אותן. ההלכה הזאת של בחורה תתגייס לצה"ל, מגיע למקום הזה של ייהרג ואל יעבור. מי שמזלזל בזה לא מבין מה זאת הלכה. הצליח החזון איש ועוד גדולי ישראל באותו דור, שבן גוריון יבין שאין סיכוי שהוא הולך לקחת את הבחורי ישיבות, זה ייהרג ואל יעבור. אני הנחתי לו תפילין לבן גוריון. סיפור שלם בוואדי, בשדה בוקר, מתחת לבית שלו, הנחתי לו תפילין של תמונות. החלום שלו שאנחנו לא נהיה בדיוק, נשאר מוזיאון, נשאר איזה משהו קטן, לא עבד. גיוס נשים חרדיות ירד מהפרק, הודות לנחישות שהפגין הציבור החרדי. אך גיוס של חרדים לצה"ל הפך להיות דבר שבשגרה. בחורי ישיבה קיבלו דיחוי מהצבא, אך כל אברך צעיר שביקש לצאת לשוק העבודה, מצא את עצמו בדרך כלל משרת משך זמן מסוים בצה"ל. עבורם הקימה מפלגת פאי מסלול ייעודי, זהו הנחל החרדי הראשון. אבל כדי להבין את ההקשר, כמה מילים על מפלגת פאי. לפני קום המדינה קמות שתי תנועות חרדיות עיקריות, שהן עצמאיות זו מזו. יש לנו תנועות חרדיות נוספות שהן תנועות בת, כמו צעירי אגודת ישראל או פאגי, אבל נתייחס לשתי התנועות העיקריות, שזה אגודת ישראל ופאי. פאי הרבה יותר נוטה לשתף פעולה עם המוסדות של כלל הציבור הישראלי, הציונים, ואגודת ישראל היא יותר מסויגת. הכוח העיקרי של אגודת ישראל נמצא בירושלים, שבה יש אוכלוסייה נגיד שמרנית, והכוח העיקרי של פאי נמצא במה שנקרא אז היישוב החדש. פאי בסוף היא גלגול של תנועת תורה עם דרך ארץ. תורה עם דרך ארץ לא אומרת שצריך ללמוד תורה, ומותר לצד זה ללמוד לימודי חול למשל. חלק מנקודת המוצא הדתית שלי היא הכלה של גם העולם שנמצא מחוץ לעולם התורה, והלבשה שלו על התורה עם החותמת של התורה. בתנועת פאי הייתה אומרת, מנקודת מוצא דתית, אתה צריך להתגייס לצה"ל, כי חלק מהתפיסה התורנית עכשיו היא הקמתה של מדינת ישראל. לא ברמה של הקדושה של הציונות הדתית וכל זה, לא. ברמה הדתית התורנית. פאי נאלצה להתמודד עם שאלות מאוד מאוד קשות שנובעות מהשוליים. אתם חרדים או שאתם ישראלים? פחות או יותר שליש מהחרדים הם בפאי. 2/3 זה אגודת ישראל. הייתה קבוצה גדולה של חרדים ששירתה ברבנות הצבאית, והייתה עוד קבוצה ששירתה בנחל החרדי, במסלול הראשון שנפתח בתחילת כל שנות ה-50 על ידי פאי. אחד הפעילים המרכזיים הוא הרב שלמה לורנס, שהוא בעצמו גם גר במושב קוממיות, שזה מושב שהקימה אגודת ישראל, והוא מאוד מעודד את הדברים האלו. בניגוד למה שיש היום נצח יהודה וכדומה, נצח יהודה זה מין ניסיון של הממשלה ושל הממסד לגרום לכמה שיותר חרדים שילכו להתגייס. הנחל החרדי הישן זה בדיוק להפך, זה גורם חרדי. מי שהיה אחראי לנחל החרדי הישן זה צעירי אגודת ישראל, שהיו בתוך אגודת ישראל הגורם היותר אידיאולוגי. ודווקא הם אמרו, אנחנו לפחות אם כבר מתגייסים, לפחות שיתגייסו במסגרת חרדית מסודרת, ואז אנחנו כמה שאפשר שומרים עליהם בתוך הציבור. בהמשך זה ידלדל, ואז בשנות ה-60 מי שמחיה את זה דווקא הרבי מוויז'ניץ. הנחל החרדי הראשון שהוקם עם הרבה דם, יזע ודמעות, היה יוזמה של רבי מוויז'ניץ האמרי חיים, הדוד שלו, שגרם אפילו זה זעזועים פנימיים אז ממש בקהילה. האיש שעמד מאחורי המלאכה היה הרב ארנסטר, חתנו, שהוא שילב בעצם גם את בניין הארץ. מי שנתן את הדחיפה הראשונה זה היה הרבי מוויז'ניץ, שהקים את השיכון שלו בראשית שנות ה-50. בסוף שנות ה-50 הוא החליט ללכת ליוזמה אפילו חדשנית עוד יותר, והוא ראה את הדוגמה של הנחל החרדי של פאי, והוא החליט שהוא רוצה להקים
נחל חרדי חסידי, נאמר כך. ואז הוא יוזם את הסיפור הזה של הקמת נחל חרדי חסידי, הוא פונה לראשי הצבא, הוא ממנה את החתן שלו, בשם ארנסטר, להקים את הפרויקט הזה, והרעיון הוא לגייס קבוצות של צעירים, חרדים, בעיקר חסידים, לתת להם הכשרה צבאית בסיסית, במקביל לתת להם מסגרת של לימוד תורה, תוך כדי השירות הצבאי, ביחד עם כל הדברים האלו גם לתת להם הכשרה מקצועית. מתגייסים בכל מחזור כמה עשרות צעירים, פחות או יותר אחרי מלחמת יום כיפור, הסיפור הזה מפסיק לתפקד, והנחל חרדי בעצם מתחדש רק בעצם בסוף המאה ה-20 עם הגלגול החדש של הנחל החרדי. ויז'ניץ, חצר ויז'ניץ, ובאופן כללי הציבור החרדי ניסה להתכחש לדברים האלו, ולכן הם לא מוכרים. זה לא דבר שמתגאים בו. גם האנשים ששירתו ביחידות האלו, חזרו לחברה החרדית והקימו אחר כך דור ישרים, כן, שממשיך את המסורת החסידית לכל פרטיה ודקדוקיה. אפילו לא תמיד הילדים יודעים שההורים שירתו במסגרות האלה. לכן אנחנו לא יודעים באמת מה היו הסיבות שהניעו את הרבי לפעול בדבר הזה, אנחנו יכולים רק לשער. שתי סיבות עיקריות. כפי שאמרתי, הצעירים היו חייבים להתגייס. לא עמד על הפרק שהם לא התגייסו. נקודה שנייה, שבשנת 1960 התרחשה מחלוקת בין אגודת ישראל ובין פאי, עקב חזרתה של פאי לממשלה, בניגוד לדעת מועצת גדולי התורה, ואז חל קרע מאוד משמעותי בין שתי המפלגות האלו, ויכול להיות שזאת הייתה סיבה נוספת לזה, שהיה טעם בהקמה של מסגרת נחל חרדי נפרדת, למסגרת של הרבי מוויז'ניץ כושלת, כי את הרעיון הזה לקחת חסידים שלו ולהושיב אותם במקום מרוחק מהשיכון, זה לא התקבל על דעתם של החסידים. לזה צריך להוסיף גם כמובן התנגדות, גם מתוך אגודת ישראל ליוזמה של הרבי מוויז'ניץ, שזה נתפס כאילו איזו יוזמה פרטית שלו, זאת הייתה התנגדות מבית מתוך אגודת ישראל, והייתה גם התנגדות כמובן מצד העדה החרדית ונטורי קרתא, שגם הם ראו בצד הזה של הרבי מוויז'ניץ, שראו בזה כאילו איזושהי חציית גבול של עודף שיתוף פעולה עם הציונים שלא היה מוצדק. הזרם שהציל את יהדות גרמניה, תורה עם דרך ארץ, הוא מת לפני הזמן, בגלל בעיה פוליטית שהחרימה את ראשי עולי אגודת ישראל, עקב אי ציות לגדולי תורה, וההמשך ידוע שחלקים נכבדים שם ניצלו לחרדיות, חלקים אחרים הלכו יותר למחוזות אחרים. זרם מיוחד מאוד של אנשים מיוחדים. מבחינת עסקני ציבור, אני חושב שהחרדים של פעם, יש להם געגוע גדול. 19 שנים חולפות מאז הקמת המדינה. עתה היא עומדת בפני מערכה גורלית. מלחמת ששת הימים עומדת לפרוץ בכל רגע, והחרדים המשרתים במילואים רואים את עצמם שותפים במלחמה. במלחמת יום כיפור וגם מלחמת ששת הימים הייתה תחושה שצריך לעשות משהו, צריך לצאת, להתגייס. אז תלוי באיפה גרת, אם זה בירושלים או בני ברק, או גרת יותר במרחבים. אנשים שגרו הרבה יותר מחוץ לירושלים, מחוץ לבני ברק, הרגישו חובה. אלו שגרו באופקים, בתפרח, במקומות אלו, שהם צריכים לצאת ולהתגייס. המילואים יש להם תפקיד מאוד משמעותי. בשנים האלה יהיו הרבה מאוד חיילי מילואים חרדים, בגלל שכל השנים הם התגייסו. וירו עם תותחי לונגטום מנבי סמואל לכיוון הר הרצל. ואני הלכתי ברגל והגעתי להר הרצל, אבא שלי היה בהלם שראה אותי שמה, עזרתי לו בנושא של קבורה של מתים. אבא שלי ביקש שמישהו שירד העירה, שיקנה לו סיגריות, הוציא את הארנק מאחורה, נתן לו מה שהיה לו, הכניס את הארנק בתוך הכיס של החולצה. הוא יצא ואז התחילה הפגזה, כולנו קפץ לתוך קבר, רסיס נפל ליד הקבר שאבא שלי היה, נכנס לו רסיס לתוך הארנק והסתובב מסביב ל-25 גרוש שהיה שם ונעצר. הייתי בכיתה א', אני רק זוכרת את הישיבה במקלט, היי הגדול, לאחר מכן עם הנסיעות הגדולות לכותל השמחה הגדולה שהציפה גם את היהדות החרדית. הייתי אומרת שכל הציבור, כולל הציבור החרדי, קיבל מעין איזושהי זיקה ציונית
בעקבות מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים באמת רוב הציבור היה באופוריה ולא היו חשבונות מי לא בא. אבל כשהתחילה מלחמת ההתשה, הדברים השתנו וזה קרה די מהר, לא לקח הרבה זמן. ואז באמת עלו קולות למה לא מגייסים את בחורי הישיבות. אחרי הניצחון הגדול עמד לו רבין פה בהר הצופים, כן, ואמר שמאת השם הייתה זאתי נפלט בעינינו, אבל אחרי זה מדינת ישראל הנחמדה והמתוקה אמרה לכולם בואו תראו, זה הסודי שניצח את המלחמה. אתה יודע מה זה היה? הלכו לגני התערוכה, שמו שם איזה בודקה, נדמה לי זה היה גני התערוכה, ושמו שם בודקה קטן, וכולם עומדים אחד אחרי שני בשורה עורפית, מסתכלים, מחייכים וממשיכים. אני הייתי מצפה שמה שישימו שם זה ספר תורה או תנ"ך, כי הלא אמרתם שראיתם ניסים. מה היה שם? חייל וחיילת מצדיעים ככה, זה הסודי? את מי אתם משקרים? מי הכניס פחד בליבם? כוח ההרתעה של צה"ל? אז קיבלתם את יום כיפור. קיבלנו, לא הם קיבלו, אבא שלי היה שם, כן? אני ישבתי בבית, בכיתי וחיכיתי. אבל מה זה השטויות האלה? תגידו בעולם, תגידו מאת השם הייתה זאת ותמשיכו. אתה יודע מה? קח את החייל, תן לו תנ"ך ביד, לפחות אתה המדינה, אני כן, אתה חילוני. אבל הלו, שום דבר, אני! 6 שנים חלפו מהמלחמה הניסית ההיא. בעצם יום הכיפורים פרצה מלחמה נוראה שהפתיעה את מדינת ישראל. ביום הכיפורים ההוא נעו מכוניות אפילו בעיר בני ברק כדי לאסוף מילואימניקים חרדים אל החזית המדממת. כאן שידורי ישראל מירושלים. השעה 3:30 והנה החדשות מפי אריה גולן. קרבות אוויר עם מטוסי ישראל בגזרה הצפונית של קו הגבול עם סוריה. מלחמת יום הכיפורים, כשאני לקראת סיום בית הספר היסודי, כמובן המכוניות התחילו לחצות את הרחובות, לנסוע בכבישי העיר בשעת בוקר מוקדמת, ובני ברק עלו כבכל שבת, וכמובן ביום כיפור סגורה לחלוטין. אחוז גבוה מאוד היו של אנשים עובדים, אם אתה זוכר, את מפלגת פאי וכולי. אנשים רבים מאוד, בחורים רבים מאוד התגייסו לצבא. אז רוב החרדים המבוגרים יותר היו במילואים. מי שהיה רלוונטי כבר היה ממילא במילואים, ולכן הוא גויס גם בששת הימים וגם במלחמת יום הכיפורים. באותם שנים, מי שיצא מהישיבה או מהכולל ויצא לעבוד, היה צריך לעשות טירונות. לכל הפחות, אם לא יותר מזה. שירות כלשהו זה השתנה. היו שנים עד גיל 35. אם אתה יוצא בגיל 33, אתה עכשיו צריך ללכת לצבא עדיין. ולכן, באופן טבעי, אנשים שכבר יצאו מהישיבות או מהכוללים, הם כבר היה להם איזושהי הכשרה צבאית בסיסית, והיה אפשר לקרוא להם למילואים. גם היום העניין של הגיוס הוא קצת שונה ממה שהיה פעם. היום מי שעובד, אז צריך ללכת לגיוס. לא שחררו אותך מהצבא. קיבלת דחייה. וזה מה שקורה היום בעולם הישיבות. אז כל הדבר הזה לא היה. כשאני התגייסתי, אז הייתי חוזר מהצבא, מגיע תחנה מרכזית בירושלים, יש שם מוכר עיתונים. אצלו הייתי מוריד את המדים, נכנס לשירותים, מוריד את המדים, שם את זה בתוך הארגז של העיתונים שלו, מוציא את החליפה ואת הכובע, וככה אני חוזר הביתה. החיילים האלה הם באמת תרמו את החלק שלהם. יש דוגמה מפורסמת, והיא שייכת גם לששת הימים וגם למלחמת יום הכיפורים, ישראל שינדלר. הוא גם לחם בששת הימים בירושלים ונפצע שם קשה, היה שם הסיפור שהוא הציל אנשים, נפל ליד כנסיית גת שמנים, הוא לא נפל, קפץ מגשר מאוד גבוה כדי להציל חיילים אחרים, ומלחמת יום הכיפורים הוא לחם בתעלה ונהרג שם. קיבל על זה איתור. דורית ברק, מנהלת בית יד לבנים בבני ברק, משמרת את זכרם של הנופלים מבני העיר. רבים מהם חרדים. אני כך זוכר את השכנים. עדיין התגייסו שכנים חרדים. היו אנשי פאי, פועלי אגודת ישראל, שכולם היו חיילים. הרבה בחורים בבני ברק ישבו במעוזים כחזנים, כבעלי תפילה, כך שבמיוחד היו הרבה נופלים בבני ברק. יצחק משה תובל, שבמתקפה המצרית על מוצב המזח, זה המוצב שלא נפל, לאחר שבוע הם יצאו לכניעה המצרית עם ספר התורה ביד, הלל מן המזח שיוצא עם ספר התורה, אבל כבר בעיצומו של יום הכיפורים, יצחק ושלושה מחבריו היו בעמדה הקדמית, וכשרימון מחיילי הקומנדו המצרים מושלח אליהם, יצחק זרק את עצמו על הרימון,
הוא נהרג במקום, ושלושת חבריו ניצלו. זו בני ברק האחרת, זו בני ברק של פעם, זה בחור בן 21. מבית חרדי, שהיה בנחל חרדי. השכן שלי, בחור עם כיפה שחורה, עם זקן, עם פאות, צהוב לגמרי, שב לאחר 8 חודשים ניזון בקווי התעלה, מאוכל משומר בלבד, בגלל הקפדה על כשרות. יצחק דרקסלר, מהפצועים הקשה של מלחמת יום הכיפורים, איש הנחל החרדי, ונפטר רק בשנים האחרונות, לאחר עשרות שנות סבל. 4 נופלים היו מבית הכנסת במלחמת יום הכיפורים. היום בית הכנסת, בהיעדר אנשי כיפה סרוגה בבני ברק, עבר לרשות חסידי גור, כשיש הסכם בין הגבאים לחסידי הגור, שבבית הכנסת אומרים תפילה לשלום המדינה. ביום הזיכרון אני עולה לשם לבית הכנסת. ב-30 שנותיה הראשונות של המדינה, בחורי ישיבה ואברכים קיבלו דיחוי משירות צבאי, אך יתר החרדים התגייסו בדרך כלל באופן טבעי. לאחר המהפך ב-1977, עם עלייתה של ממשלת בגין, חל שינוי, ומומחים שונים מנסים להסביר את מקור השינוי, מדוע הלך ודעך שירות החרדים בצה"ל. אבי אמר לי לפני שהלכתי לצבא, הוא אמר לי, זה הזהרה שהיא הדהדה בראשי כל הזמן. אל תנצל עניין דתי בשביל לפתור את עצמך מחובות של כולם. בשנות ה-50 וה-60 היחס לצה"ל לא היה יחס לעומתי. זאת אומרת, היחס היה רצון לחזק את החרדיות, רצון לגבש את הקבוצה החרדית, רצון לפתח את הישיבות לאחר השואה. כפועל יוצא, המשמעות הייתה לא לשרת בצה"ל, אבל לא הייתה אידיאולוגיה לא לשרת בצה"ל. בשנות ה-70 וה-80 והלאה, היחס הוא כבר הרבה יותר לעומתי, הרבה יותר אנטגוניסטי. מאחר שצה"ל מזוהה באופן מובהק עם הישראליות, גיוס לצה"ל פירושו השתלבות מלאה באותה ישראליזציה שמאיימת על הממסד החרדי, שמאיימת על הרבנות החרדית, שחוששת מכרסום המרקם העדין שהצליחה לבנות באותם שנים. צריך לדבר על החרדיות לפני שנות ה-70 ואחרי שנות ה-70. ולפני שנות ה-70, הרבה מאוד התגייסו לצבא, וזה היה רגיל לגמרי בשביל בחור חרדי להתגייס לצבא, במיוחד במלחמת השחרור, שם זה ממש בלט. החרדיות הישנה היא לא החרדיות החדשה, שוב, הישנה זה לפני שנות ה-70. ובאמת, החרדיות הישנה מתאפיינת, היא ראש אחר. היא מתאפיינת, היא הרבה יותר פרו-ציונית. אני לא אומר ציונית, אבל פרו-ציונית. בשנות ה-70 הדברים לאט לאט מתחילים להשתנות. היחס למדינה משתנה, גם היחס לצבא משתנה. ואני חושב שמאמצע שנות ה-70 בערך כבר מי שחייל, חרדי שמתגייס לצבא בגיל 18, ספק אם הוא, הסביבה תסתכל עליו, ספק אם הוא חרדי. נגיד מסוף שנות ה-70 בערך. זה כבר, כשכבר מפסיק להיות, עד בשלב הזה גם כן סוגרים את הנחל החרדי. הדברים כאילו, הדברים מתחילים להשתנות. אני רוצה ראשית להתייחס לשינוי המשמעותי שחל בחברה החרדית בסוף שנות ה-70 ותחילת שנות ה-80, בהשפעתם של 2 אישים. הדמות החרדית הבולטת בשינוי הזה היה הרב שך, והדמות הפוליטית המשמעותית ביותר בעניין הזה הייתה מנחם בגין. השילוב בין השניים האלו יצר איזשהו מהפך בתפיסת העולם של הציבור החרדי באופן כללי, כאשר אם אני ארצה להגדיר אותו עד שנת 1977, השקפת העולם של רוב החרדים והיחס שלהם למדינה היה חיובי, והדבר, הסמל העיקרי שלהם, של ההתנגדות לציונות, הוא בא באמצעות העובדה שהם לא ישבו בקואליציה. זאת אומרת, הפוליטיקה באה לידי ביטוי ההתנגדות שלהם לציונות. כאשר הרב שך מנהל את המדיניות שלו, הוא עושה היפוך בין שני הגורמים האלה. ואז הוא אומר, חבירה לפוליטיקה, כניסה לממשלה, זה כן, אבל את כל התקציבים שהוא מקבל כתוצאה מהצד הזה, הוא מנצל אותם על מנת להפנות את החרדים ולעודד אותם להתנגד למדינה, להסתייג ממנה, וזה בעצם השינוי המשמעותי שקרה מאז שנות ה-80, והייתי אומר עד לפטירתו של הרב שך. לאחר המהפך ועם פריחתו של עולם התורה תחת הנהגתו של הרב שך, השינוי ביחס של המגזר החרדי לשירות בצה"ל
לא נעלם מעיני החברה בישראל. ולמרות שחלקו של המגזר החרדי באוכלוסייה היה מצומצם ביותר, עם דעיכת הגיוס לצה"ל, צפה ועלתה הדרישה הציבורית לגייס גם את בחורי הישיבות. מאבק משפטי ממושך על חוקיות הפטור משירות לבחורי הישיבות החל את דרכו באותן שנים. אך יעברו 20 שנים נוספות עד שבית המשפט יכריח את המדינה לחוקק חוק המסדיר את המצב. בשנות הקמתה של מדינת ישראל, בהובלת החזון איש החל המגזר החרדי המצומצם בשיקום עולם התורה בארץ ישראל. מהלך זה דרש מיקוד ורתימה של כלל הציבור החרדי לטיפוח ועידוד חיי לימוד תורה כיעד חברתי מרכזי. כך נוצרה במדינת ישראל חברת הלומדים החרדית בגרסתה המוקדמת. מתחילת שנות ה-50 אל תוך שנות ה-60 וביתר שאת בשנות ה-70 של המאה ה-20, הלכה והתגבשה והתהוותה חברת הלומדים. המושג הזה מתאר בעיקר את הקבוצה הליטאית, גם את הקהילות הספרדיות, שמספר את הסיפור שלפיו המדינה מסבסדת בצורה מאוד משמעותית את לימודי הקודש, לימודי התורה של כלל הבנים והגברים החרדים. הלימודים הישיבתיים הופכים להיות נחלת הכלל כנורמה מחייבת מבחינה חברתית. חלק מהרעיון שהיה שם זה האמירה שאומרת, אנחנו בונים עכשיו חברה שהיא חברת לומדים. חברה שמבטלת את ההבדל בין אליטה לבין המון. חברת פילוסופים. חברה שבה ללמוד תורה לומדים כולם, כל החיים, כל הזמן, כאידאל. הדבר הזה ראינו בעין, ראינו בחוש, תורה מגנה ומצלה. לא מיסטי. התורה הצילה את החברה החרדית, גם בהתמודדות הזאת, התדמיתית, מול החלוץ החילוני ומול לוחם הסיירת החילוני. הציבור החרדי לא נגד הצבא. הציבור החרדי הוא בעד לימוד תורה. והרעיון הזה זה מה שאפיין את היחסים בין הציבור החרדי לבין הצבא במשך כל השנים. בגרסה המוקדמת של חברת הלומדים, אברכים חרדים שיצאו לשוק התעסוקה, ורובם יצאו, התגייסו קודם לכן בדרך כלל לשירות צבאי כלשהו. דבר עם הרב גליס, הוא יגיד לך. הוא יגיד לך, הרב גליס, תקשיב, זה המצאה חברת לומדים. באמת הרב גליס כזה יהודי חם ותמים, הוא לא צריך את זה, הוא תם וישר, הוא לא צריך את זה. הוא יכול לצאת לעבוד, ושיהיו בעלי בתים, ויקבעו להם עיתים בתורה, והכל יהיה נהדר. זה מצוין ברמה האישית שלו. זה לא עומד מול החברה הישראלית. הייתי בישיבת אור שמח, בתקופה שהתחילה עולם התשובה, ואני הצטרפתי לשם ועשיתי שם כל מיני פעולות בתוך עולם התשובה. אבל אז קיבלתי מה שנקרא משכורת בשחור. שהתחילו לתת את המשכורת בצורה לבנה, בצורה עם תלושים, וזה הייתי חייב להתגייס. לא הייתה לי ברירה, יצאתי לגיוס. סביר להניח שהסיבה שהמדינה, באמצעות מוסדות הרווחה שלה, סבסדה ומימנה את עולם הישיבות ואת חברת הלומדים, יכול להיות שדוד בן גוריון וההנהגה החילונית של אותם שנים סברו שהקהילה הזאת בכלל לא תשרוד. היא שריד של עבר גלותי שאין לו תקומה, ואם תהיה לו תקומה הוא יישאר קטן. אבל עדיין היו מכסות, צריך לזכור, צריך להבין, תמיד היו מכסות שהגבילו את חיית השירות בעקבות הסדר תורתו אומנותו, ולכן לא מעט חרדים מהדור הקודם שירתו בצבא. חברת הלומדים המצומצמת בגרסתו של החזון איש נותרה כך בערך 30 שנה, כאשר חיי לימוד תורה היו אידיאל נחשף, אך מרבית החרדים אינם אברכים אלא עובדים. לכן היה מסלול די קבוע. אדם יושב ולומד בישיבה, לומד בכולל, מתחתן, ילדים, יוצא החוצה לעבוד, עובד דרך הצבא. יום אחד החלטתי שאני רוצה לצאת לעולם התעסוקה. לעולם התעסוקה, לא צריך לצבא. אתה הולך לעולם התעסוקה, זה עובר דרך הצבא, זה היה ברור, זה היה המסלול. לקראת סוף שנות ה-70 מתחיל להתחולל שינוי. הרב שך מוביל שינוי בתפיסת ההפעלה של חברת הלומדים. מעתה כלל בחורי הישיבה אמורים לראות את ייעודם בכולל, והצורך בשירות צבאי לקראת היציאה לשוק התעסוקה הופך למיותר. החזון איש, כשהוא התחיל עם המהלך הזה, הוא התכוון שזה רק לעכשיו, לשני דורות נגיד, בשביל להציל את העם היהודי אחרי השואה, ופתאום מוסד הכולל, שבו אברך, גם הוא ממשיך ללמוד תורה כל הזמן, ובכמויות, בשאיפה כולם, זה חידוש גדול. במידה רבה מי שחולל את השינוי זה הרב שך. והרב שך אמר חד משמעית, אנחנו לא מתרגשים מהמדינה, אנחנו מסויגים כלפיה, אנחנו הולכים לכנסת, אנחנו מוכנים להיכנס לקואליציה, אבל אנחנו יודעים שהמדינה זה לא אנחנו. אנחנו זה מין כזה כבדהו וחשדהו. הרב שך כמנהיג דומיננטי,
אולי כמנהיג הכי דומיננטי במאה הקודמת של היהדות החרדית, שתפס את הציונות ככוחי ועוצם ידי, כניסיון לייצר איזה שהם פרדיגמות ותפיסות עולם חדשות שמסוכנות לנו, ככל הגויים עמך בית ישראל וכן הלאה. אין ספק שהרב שך הוביל את החרדיות כתנועת נגד לציונות, שלא לדבר על זה שהרב שך באחד המכתבים המפורסמים שלו כותב שלא כימים הראשונים כן ימינו אנו, לא ניתן להיוותר יהודי שומר מצוות ללא לימוד בישיבה. זה ככה ציטוט חופשי. השינוי שמוביל הרב שך מקבל חיזוק לאחר המהפך הפוליטי בשנת 1977, עם עלייתה לשלטון של מפלגת הליכוד בראשות מנחם בגין והצטרפות המפלגות החרדיות לקואליציה החדשה. כן, גבירותיי ורבותיי, הטלוויזיה הישראלית מעריכה כי תוצאות הבחירות לכנסת התשיעית יהיו כדלקמן. כשאנחנו עוברים למהפך הפוליטי של 1977, עליית מנחם בגין לשלטון, הליכוד והקואליציה שהוא הקים עם המפלגות החרדיות, אחד התנאים היה ביטול המכסות לתחיית השירות בהסדר תורתו אומנותו, שותפות של החרדים והמפלגות החרדיות בממשלה בקבלת החלטות, והזדהות הולכת וגוברת של הממסד החרדי עם הימין הפוליטי. בשנות ה-80, כשמוגש אחד השלבים של בג"ץ רסלר בשנת 86, בית המשפט העליון עדיין דוחה אותו, אבל אומר, אז השופט ברק, הוא אומר, הכמות עושה איכות. כלומר, עד אז, אותה דחיית שירות או פטור, היו כחלק מחוק שירות ביטחון. מופיע גם סעיף ששר הביטחון יכול לפטור. אז בתוך הסעיף הזה, שר הביטחון פטר בעצם את בני הישיבות. אבל בית המשפט בא ואמר שאם זה מגיע כבר ל5%, ל6% ממחזור, אי אפשר באיזה סעיף קטן לעשות את זה, צריך חקיקה מפורשת. גם לאחר עליית ממשלת הליכוד, לאורך שנות ה-80, שירות של חרדים נשואים בצה"ל היה עדיין מקובל ונפוץ, אם כי לא חסרו אתגרים והתנגשויות ערכיות. תמיד היה יחסי גומלין זהירים בעצם בין הממסד וגם בין הציבור החרדי, שכמו שאמרתי, ביקש לשמור על צביונו ועל אורחות חייו. סולם ערכים מאוד מאוד שונה בין העולם המערבי, הקפיטליסטי, החומרני, ההישגי, התחרותי, לבין עולם ערכי שבו עשיית מצוות וכמובן ההקפדה יתרה על לימודי הקודש, לימודי התורה, הם עומדים בראש סולם הערכים וסולם העדיפויות הנורמטיבי. יש פה אמירה מדהימה של הרב שך. הרב שך אומר, ללכת לישיבה זה לא פריבילגיה. ללכת לישיבה זה לא מי שרוצה להפוך להיות איזה רב גדול. ללכת לישיבה זה הישרדות, כן? זה אבולוציוני. אם אנחנו רוצים לשמור על העולם הדתי שלנו, כבר לא החרדי, מי מדבר על החרדי? לשמור על העולם הדתי שלנו, לשמור על תורה ומצוות, ולא להגיע להיטמע בציונות ובכל הרוחות החדשות האלו, שהתחילו עוד כבר במאה ה-19, כן? כל התנועות הגדולות, ולכן כל גבר חרדי מגיע לישיבה, ולכן עולם הישיבות הופך למשהו ענק. עכשיו שאל אותי, למה אתה הולך לצבא? הוא חשב שאני בחור. אז אמרתי לו, אני לא בחור, אני נשוי, יש לי ילדים ואני צריך פרנסה. אמר לי, בהצלחה. לא היו מסלולים. אבל גם הצבא היה נראה אחרת, גם הרחוב הישראלי היה נראה אחרת. המרחק גם בין הציבור החרדי לציבור הכללי היה אחרת. הגדלת התקציבים לעולם הישיבות וביטול המכסות לדחיות הגיוס שהובילה ממשלת הליכוד, יחד עם הצמיחה הדמוגרפית של המגזר החרדי שנתמכה בידי תנועת התשובה הפופולרית, העצימו את מספר בחורי הישיבה ואברכי הכולל. כעת האתגר המשפטי החל לצוף על פני השטח. לאחר ביטול המכסות להסדר תורתו אומנותו, הלך וגדל בצורה דרמטית, ממש הכפלה של המספרים מ-7,000, ומספרים הרבה יותר גבוהים עד לכדי 25,000. חברת הלומדים כבר הפכה להיות מוסד חברתי איתן, יציב ונורמטיבי, כלומר היה מקובל על מרבית הקהילות או חלק משמעותי מהעולם החרדי. באמצע שנות ה-80 מנסה הוועדה בכנסת בעצם לסדר את הסוגיה הזאת של גיוס חרדים. למעשה היא מציעה לחזור למודל הזה של המכסות, שעד 77 היה קיים, שמעבר לרף הזה כבר אי אפשר יהיה לדחות את השירות, ובעצם הרוב יוכלו להתגייס. הוועדה אולי מגיעה להסכמה, אבל בסופו של דבר פוליטית
מטבע הדברים, לאור ההתנגדות החרדית, שכן הייתה חלק מהקואליציה באותם שנים, בעצם ההסכמות של הוועדה לא הגיעו לכדי חקיקה. בשנות ה-90, התהליכים שהבשילו בעשור הקודם התחילו להתממש, והמגזר החרדי מתחיל לקבל את הצורה המוכרת לנו כיום. נדיר שחרדי, גם אם הוא לא אברך, עושה שירות צבאי, ומרבית הגברים החרדים אינם עובדים אלא ממשיכים את הלימודים בכולל. זו חברת הלומדים בגרסתה המורחבת, כפי שהתווה הרב שך. בדור שעבר אחר כך, היו כאלה שרצו להמשיך את הרב שך באותה אינטנסיביות, אבל אף אחד לא הצליח לעשות את זה. כלומר, גם הגדולים שבאו אחריו, הרב אליושי והרב שטיינמן, הם לא שאפו לשלוט בציבור או להנהיג אותו באותה אינטנסיביות כמו הרב שך. עכשיו, לאט לאט עם השנים אתה רואה, זה סמלי, אתה רואה שהגדולים, גם כן ההשפעה שלהם נחלשת. לקראת סוף שנות ה-90 הוגשה עתירה נוספת נגד הפטור מגיוס לחרדים, בטענה שהפך במרוצת השנים לבעיה חברתית, שמלבד הפגיעה בערך השוויון, יש לה השפעה גם על תעסוקת חרדים. נימוקים אלו גרמו לבג"ץ להורות לראשונה שלא ניתן לפטור את בחורי הישיבות משירות בלי חוק מסודר. בית המשפט העליון משנה את עמדתו במובן הזה שאומר, המציאות שהייתה בשנות ה-80 היא כבר לא המציאות של שנות ה-90 בגלל שיעורי הפטור הגבוהים, ולכן הוא אומר לכנסת, את חייבת לחוקק את הפטור הזה או את דחיית השירות, את חייבת לחוקק אותו בחוק מסודר, אבל חוק שגם יקדם שוויון, וזה בסופו של דבר יביא אותנו גם לוועדת טל. ואם גם נתבונן על תהליכי מקרו ישראלים, הייתה שחיקה מסוימת בערך של השירות הצבאי באופן כללי. אט השירות הצבאי הפך להיות סוג של נטל. ואנחנו כבר כ-20 שנה דנים ומתדיינים גם בזירה הפוליטית וגם בזירה המשפטית על השוויון בנטל. בשנת 98, אסיר הרותח הזה, שאלת השוויון בנטל, שאלת הגיוס, שאלת גזירת הגיוס, תלוי את מי אתה שואל, הגיע לנקודת הרתיחה שלה, וועדת טל בראשות השופט צבי טל זיכרונו לברכה, ניסחה את אותו חוק מפורסם, שמאפשר דחיית שירות עבור מי שתורתו אומנותו. הגידול של החרדיות, של אוכלוסייה מצד אחד, והרצון של גורמים מסוימים בצבא לשלב חרדים, הביא להקמה של כל מיני רעיונות בנוסח הנחל החרדי ובנוסח שחר כחול של הרב רייבד ועוד. גדולי ישראל הם פרקטיים. אם היית בא לאחד מגדולי ישראל ואומר לו, הרב, אני לא לומד ואני צריך פרנסה. אז מה הוא יגיד לך? תמשיך לשבת בכולל ולא ללמוד? הוא יגיד לך, תצא לעבודה. ואם העבודה הזו דורשת לעבור דרך הצבא, הוא יגיד לך, אל תלך לצבא. בשנת 2002 הכנסת העבירה את החוק שמכונה חוק טל. מטרות החוק הם א', לאפשר לבחורי ישיבות לא להתגייס לצה"ל אם הם תורתם אומנותם. דבר שני, לגרום ליותר חרדים שיתגייסו, להקטין את אי השוויון וגם לגרום לשילוב חרדים בתעסוקה. זה גם חלק ממטרת החוק. ב-2010 הממשלה החליטה להציב יעדי גיוס לחרדים. היא קבעה יעדים שתוך 5 שנים היו אמורים להגיע כמעט לחצי ממחזור. בשילוב של שירות צבאי ואזרחי זה ממשלה שהחרדים היו חברים בה. ובנוסף, לראשונה הממשלה הורידה את גיל הפטור בצורה דרמטית. היא הורידה אותו לגיל 28, כלומר, עשתה גם פעולה לקידום היעד הזה של שילוב חרדים בתעסוקה. החרדים, בהנהגתו של הרב שטיינמן, שותפים לוועדת טל, במהלך שיוצר לראשונה קרע מסוים בהנהגה התורנית החרדית. הוויכוח סביב השאלה העקרונית האם נכון להיכנס למשא ומתן על שירות צבאי, אפילו של חלק קטן מבחורי הישיבות, יוצר מתחים משמעותיים. דוקטרינת הרב שטיינמן הייתה דוקטרינה גאונית שהצילה את העולם החרדי בדרך החרדית הקלאסית. מה הדרך החרדית הקלאסית? של פוליטיקה שאומרת בוא, אני צריך לדעת מתי להוריד את הראש. אני מדבר אז עם חבר הכנסת הרב משה גפני, שהוא יהודי חכם, והוא מבין עניין, והוא מבין איך עובדת פוליטיקה חרדית, כמו שעשה הרב שטיינמן. אז מתחילים הדיונים על ועדת טל, והרב שטיינמן אומר, טוב, תתחילו לדון. הוא יכול היה לומר שלא, אבל אם הוא היה אומר שלא, הוא היה מביא עליו צונאמי. במקום זה הוא מתנהג כמו מנהיג יהודי של פעם. הוא אומר, בסדר, תדונו. אני אומר לגפני, לא יצא מזה כלום. הוא אומר לי, למה אתה אומר לא יצא מזה כלום? יצא.
אנחנו נקבל 5 שנים שקט. 2007 בדקו, ראו שאין גיוס חרדים, שזה לא עובד. ואז אמרו, טוב, בוא ניתן עוד 5 שנים. הגענו ל-2012. 2012 ראו שלא עובד. התחילו להקים שורה של ועדות. ועדת פרי, ועדת פלסנר, ועדת שקד, אחר כך היה ועדת יוסי קץ, ועדת דודי אמסלם, ועדה אחרי ועדה אחרי ועדה. הוא אומר להם, כן, כן, בסדר, בסדר. תקימו עוד ועדה ועוד ועדה ועוד ועדה, ולא יקרה כלום. אבל אתם תקימו ועדה ואני אעשה לכם כן, כן עם הראש, ואז מה יהיה? ואז יקימו עוד ועדה. גורמים חרדים כאלה, אבל שלא הבינו את הדוקטרינה הגאונית הזאת, אמרו, לא, מה יהיה עוד 6 שנים? עכשיו, ממתי חרדים חושבים מה יהיה עוד 6 שנים? מה זה מה יהיה עוד 6 שנים? מה זה מה יהיה עוד 6 שנים? מי חושב על מה יהיה עוד 6 שנים? זה הפוך של ההידברות, נו. שבסוף הם ברירות, כל אחד מקריב חצי או רבע, ואז איך יתחילו כל חוק הגיוס? התחילו לדבר אולי ככה, אולי ככה. מזה נהיה שאולי אפשר, ואולי זה. אם היינו דוחים את זה בהתחלה, זה היה לי... הבעיה שהם מדברים. כשבאו לדרוזים ואמרו להם שרוצים שגם הבנות יתגייסו. ישבו כל השורה והמועצה שלהם, שלחו להם 3 מילים. כל הצפון יבער. צה"ל לא המשיך לדבר, הפוליטיקאים לא המשיכו לדבר, שתקו. הם מבינים שמדברים איתם ישר. שמשחקים, הם לא מבינים. בא הרב שמואל אוירבך וזעק לפני 15 שנה, אתם מתחילים את הנחל החרדי, אתם נותנים הרגשה שאנחנו התרופפנו, הכל יכול ליפול, וזה מה שקורה עכשיו, שבחור ישיבה שלומד ומחזיק את העולם, אפילו שהוא קדוש, חושב שאם הוא לא יעשה ציציות הוא לא תרם מספיק. גדולי הרבנים תמיד אמרו, מי שלא לומד שיתגייס. כלומר, לא ראו בצבא כדבר פסול. אני אומר, זה אמרו את זה יותר כהצהרה, אבל עדיין ברור היה שאין איסור ללכת לצבא. למעט, אני אומר, קבוצות קיצון, העדה החרדית, ובשנים האחרונות גם הפלג הירושלמי, זאת לא הייתה הטענה שנשמעה, אבל בהחלט ייתכן שאם זה היה איסור דתי מובהק, אז המדינה או בית המשפט היה מתייחס לזה אחרת. והרושם הוא שזה לא כך. בשנת תשס"ב, 2002, הצליחה מדינת ישראל לאחר 54 שנות קיומה להסדיר בחוק את שירותם, או ליתר דיוק, דחיית שירותם של בחורי הישיבות. מסקנות ועדת טל התקבלו. הנחל החרדי שהוקם לתחייה כפלוגה שנים ספורות קודם לכן, הפך לגדוד, והוא נועד לקלוט בחורים חרדים שתורתם איננה אומנותם. אך ברחוב החרדי, היחס הבסיסי לשירות בצה"ל לא ממש השתנה. יש מכתב עדו של הרב שטיינמן מלפני 20 שנה, שהוא מדבר על כך שהוא תמך בנצח יהודה, אז הוא תמך את זה לנערים מאוד מסוימים. אנחנו לא אוהבים להשתמש במכתב הזה. בניגוד לתפיסות של חרדים רדיקליים, שהרב שטיינמן הוא איזה פשרן, רפורמי, חלילה, מנסה, זה פשוט לא נכון, פשוט לא נכון. לא חל שינוי מהותי ביחס לחשיבות של חברת הלומדים. אני כן מקבל את זה שחל שינוי מול הדילמות הגדולות האלו של צרכי הצבא, חוסר הסובלנות של המדינה ושיעור אוכלוסייה מאוד מאוד גדול. בצבא הקימו כבר מזמן מסגרות שיתאימו יותר לחרדים. אם יגיעו יותר חרדים, יקימו יותר מסגרות. והחרדים גם יכולים לדרוש יותר אפשרות שמירה. אתה לא יכול לקרוא לחרדים לבוא למקום שמשנה את כל אורח חייו. מצד שני, זה לא דבר שצריך לפתור את האנשים מצבא. אם אתה לא לומד, תבוא לצבא ויתנו לך את המסגרת המתאימה. בפועל, בחור חרדי מן השורה לא יתגייס לצבא גם אם לא שקד על תלמודו. מי שכן יתגייס סומן כחריג וככזה שנע על התפר שבין העולם החרדי ובין העולם החיצון. אך מצד צה"ל, הגדוד היה אמור לתפקד כגדוד חרדי למהדרין. עדיף שאני לא אדבר על זה כמה הם חרדים, הנצח יהודה וכל הדברים האלו. הם חיילים טובים, חיילים דתיים שאומרים תורה ומצוות, מתפללים בהתלהבות, הכל בסדר גמור. אבל זה לא החרדי המקורי. החרדי המקורי פחדן. צה"ל הוא ארגון החזרה בתשובה הגדול ביותר שיש. ביום הראשון של הטירונות אני מלך חזן, ואין מי שיענה לי ברוך הוא ברוך שמו, רובם עם הפנים למטה נרדמים. עד שנפתחת הדלת, והקיבוצניק, הכופר, האתאיסט, המוצער, הסמל, העיר את כל אלה שישנו בבית הכנסת, וטרטר אותם כמו שצריך במשך 2 שעות. למחרת כולם באו לבית הכנסת וענו ברוך הוא ברוך שמו בכוונה יתרה.
הביקורת שמגיעה בעצם מהציבור הכללי של החזרה בתשובה, מבחינתנו זה עוד תעודת כבוד. צה"ל הקפיד הרבה מעבר ממה שאנחנו ציפינו, כל מה שנוגע לריחוק מבנות, סמיוטות, הוראות מחמירות, עד כדי כך שפעם חיילת שבאה למדוד את סרגל המאמצים שלנו, הש"ג פספס את ההנחיה שלא לתת לה להיכנס. אז שמענו אזעקות ברחבי הבסיס. והיינו בטוחים שהייתה חדירת מחבלים, והיות ואנחנו טירונים, אז המפקדים הם אלו שילחמו. אנחנו עדיין לא מוכשרים להילחם, סגרו אותנו בחדר אחד, וחיכינו עד יעבור זעם. עד שלאחר מכן התברר שהחיילת נכנסה לבסיס, ועל זה הייתה כל המהומה. רוב הציבור, ודאי בגיל צעיר, נניח בחורים בגיל 18, גיל הגיוס הרגיל, ודאי שזה נחשב חריג אם בחור בגיל הזה יתגייס לצבא, וספק אם הוא יישאר חרדי. יש כאלה שכן, אבל יש כאן שאלה באמת. ראשוני המתגייסים החרדים לצה"ל סבלו מהיחס הצה"לי, אך בעיקר מהיחס של פלגים בקהילה החרדית שראו בדמותם, בממדים שלבשו, קריאת תיגר על אורח החיים החרדי. מגיעים בשיא המוטיבציה, בשיא ההתלהבות לקו הראשון, כל הג'יפים מוכנים, ואנחנו עם מפודי הקרב, ומרגישים סוף סוף לוחמים אחרי האימונים שעברנו. והמח"ט מסתכל עלינו במבט כזה לא מובן, והאם יכול לסמוך עלינו שנסגור לו את הפרצות בגבול. וכן, נעלבנו מהיחס של הצבא. הנה, עד שכבר חרדים מתגייסים, ואנחנו לא הלכנו להתגייס לרבנות, התגייסנו לחזית. התגובות לא היו תגובות נעימות במיוחד. כשחזרנו ממבצע חומת מגן וספגנו השפלות וגורשנו בבושת פנים משם. דווקא מתוקף זה שהגענו עם המדים והציציות והכיפה והאזעקה, הוכחנו שזה אפשרי, להפך. אם היינו באים אחרי שירדנו ברמתנו הדתית, זה היה, תראו יכול לצבא, תראו איך הם מתפרקים לנו שם. התקשורת, דווקא התקשורת החילונית חיבקה אותנו. אבל דווקא התקשורת החרדית, להפך. הם מנסים כל הזמן להגיד שזה חרדי, כדי שזה לא חרדי. אולי הם הולכים עם כיפות שחורות, אבל הם לא חרדים. הוא כבר לא מאמין בבורא עולם. הכוח והיוצאים מאוד נכנס לו פה במוח, ואז הוא רואה הכל אחרת. פוליטיקאים החרדים היה ברור ששירות צבאי ואזרחי זה פתרון שמתאים לאוכלוסיות שוליים, אבל אוכלוסיית הליבה תמשיך לדחות את השירות ולא להתגייס לא לצבא ולא לשירות אזרחי. בשנים הראשונות לאחר חקיקת חוק טל, מספר החרדים שהתגייסו לשירות קרבי בגדוד נצח יהודה היה נמוך יחסית, כמה מאות בחורים. אך עם השנים עלו מספרי המתגייסים לשירות קרבי, במקביל לפתיחת מסלולים צבאיים טכנולוגיים ומסלולי שירות אזרחי. בני שירות מגיעים מתוך המיינסטרים של המגזר החרדי. כשאתה נכנס לכיתה של הכשרה לקראת השירות, כולם חסידים, לטאים, בני עדות המזרח, מכל הסוגים, מכל המינים, מתוך המיינסטרים של המגזר החרדי, וזה מראה שיש פה פתרון שהוא טוב, פתרון שהוא אמיתי. מסלול שקיים כבר מ-2008, והולך ומשתפר בשנים האחרונות. המדינה משקיעה יותר משאבים ותקנים למה שאנחנו מגדירים שירות ביטחוני אזרחי בתפקידים שהם הכרחיים ונדרשים. בסוף 2007, 2008, נפתח מסלול שירות אזרחי. הוא יחסית מסלול מאוד, מאוד קל. מה הכוונה? באותם ימים הוא היה מסלול של שנה אחת, או אפשר לפצל ולעשות שנתיים. זה מסלול כמעט תמיד בתוך הקהילה. אנשים יכלו, אם הם פיצלו את השירות, ללמוד בכולל, ותוך כדי לעשות כמה שעות התנדבות. הפיקוח היה מאוד נמוך, זה לא היה מסלול קשה, ונפתח המסלול הזה. יחסית בהתחלה נראה שיש לא מעט שגם פונים לשירות האזרחי. ודאי שזה בעיה. הרבנים חתמו לפני 9 שנים, חתמו שאסור לעבוד במד"א בתור שירות לאומי. השירות האזרחי קודם כל הוא מגיל 21 עד 28, זה עניינים של חקיקה, כמובן שהיו כאלה שהיו רוצים להוריד את זה לגיל 18. יש מסלול חברתי שזה המסלול של העמותות, כל דבר שהוא לא ביטחוני נמצא בחברתי כרגע. יש את המסלול הביטחוני, במסלול הביטחוני נמצאים גופי הביטחון בכל הגופים, החל משב"כ, מוסד, כמובן משטרת ישראל, כיבוי אש והצלה, שב"ס. יש את המסלול הציבורי, הוא מסלול שבעצם מאפשר לשרת בתוך משרדי ממשלה רלוונטיים, שם עליו דגש על תחום התעסוקה, וזה צרכים של משרדי ממשלה, שיש להם צרכים בכוח אדם רלוונטי. שחר כחול זאת הדוגמה הטובה ביותר להראות איך אפשר לעבוד עם הציבור החרדי. מפקד חיל האוויר, האלוף אליעזר שקיידי, היה חסר לו חיילים. זו הייתה הסיבה. הוא לא בא ולומר, רבותיי,
חרדים, חבר'ה, אתם פרזיטים, בואו. לא, הוא לא בא כך, הוא אמר, חברים, אני צריך חיילים. אתם צריכים פרנסה? בבקשה, ווין ווין. נתנו להם מסגרת שמתאימה, זאת אומרת, קבענו כללים. לא מנעו משהו מהציבור החילוני. דאגו לציבור החרדי. במקביל לשינוי המגמה האיטי ביחס של הציבור החרדי לגיוס לצה"ל, עמד חוק טל תחת התקפות פוליטיות ומשפטיות, בטענה שהוא אינו ממלא את ייעודו. כל זה לצד החשש הגובר והולך מהשפעת השינוי, גם בקרב הציבור החרדי. הממשלה החליטה להציב יעדי גיוס לחרדים, קבעה יעדים שתוך 5 שנים היו אמורים להגיע כמעט לחצי ממחזור. בשילוב של שירות צבאי ואזרחי זה ממשלה שהחרדים היו חברים בה. ובנוסף, לראשונה הממשלה הורידה את גיל הפטור לגיל 28, אפילו קבעה שצעירים שיש להם כמה ילדים מתחת לגיל הזה גם כן יקבלו פטור ויוכלו לצאת לעבודה. ביקשו ממני תקופה להכין מסע לתוך 100 שערים. זו הייתה חוויה יוצאת מן הכלל מרגשת. מתי היה לי משבר? הביאו לי קבוצה של חיילים מפיקוד מרכז, כולם דתיים, בין כסה לעשור, ועשינו את 100 שערים. נכנסנו למנחה בשטיבלך של 100 שערים, והתחילה מהומה, העיף פנימה, אבנים. לוקח אותי אחד הצידה ואמר לי, זילברשלג, הקדשת את הסאה. שהילדים שלנו יראו שחיילים יכולים להיות דתיים, לא יקום ולא יהיה. היינו מנודים בממסד החרדי. הגענו למצב שהיו צריכים למצוא שטחנית לחבר'ה, כי הם כבר לא ברשימה של הישיבה שלהם. השירות הצבאי של צעירים חרדים, לעתים משולי החברה, הציב אתגרים שונים בפני הקהילה. מעצמאות יתר ועד תופעות כמו הקצנה ולאומנות. אני חושב שבסופו של דבר הצבא לימד אותנו לקחת אחריות על החיים שלנו. אנשים הקימו משפחות ברובם, ולוקחים אחריות על חייהם, על גורלם. הסכנה הכי גדולה לחרדיות זה הלאומנות. הכי גדולה. אין קשה ממנה לחרדיות. אז מי מתגייס לצבא? בדרך כלל מדובר על חלק מהציבור הספרדי-מזרחי, בנים של בעלי תשובה חוזרים בתשובה, שיש פערים אמוניים ביניהם לבין הוריהם, והם חוו קשיים לימודיים, פדגוגיים וחברתיים בעולם הישיבות. חלקם רואים בשירות הצבאי הזדמנות שנייה להצלחה ולהעצמה אישית. חלקם רואים בשירות הצבאי הזדמנות מקצועית ותעסוקתית. התופעה של הקצנה אצל אותו נוער נובעת בדיוק מהמקום בנפש שבו הוא פרץ חלק מהגבולות, ואין לו עדיין מישהו שנתן לו גבולות אחרים. אבל יש גם חרדים שמגיעים מהליבה התורנית, שמתגייסים לצבא מטעמים מאוד תועלתניים ואישיים, שוב פעם כדי לרכוש מקצוע, ויש לך הרבה יותר סיכויים להשתלב ולהצליח בשוק העבודה, או במסגרות ללימודים גבוהים, לימודים אקדמיים. שירות האזרחי עושה ומסע חשיבה, איך אני יכול לתת פתרון עומק, שיחזיק את שני הקצוות האלו. מצד אחד הוא יבטיח שירות יותר משמעותי, ומצד שני, השירות האזרחי מצליח לעבוד ברמה הרבה יותר עמוקה בתוך החברה החרדית. זאת אומרת, זה לא בא אחד על חשבון השני. מה שקורה זה שאתה נמצא ביחד, במערבים ביחד, ואתה מסתכל ביחד. וממצב שבאת תמורת, לא מסיבות ערכיות, אלא שחדו אותך. פתאום אתה מבין שזה לא יכול להיות, אם חס ושלום תיפול בקרב, בגלל איזו תעודה של תואר ראשון, או שאני אסתדר בחיים אחר כך. התפיסה האינטרסנטית הופכת לתפיסה ערכית וציונית. כאמור, צמיחת מסלולי השירות הצבאי-טכנולוגי שלא במסגרת הקרבית התובענית של נצח יהודה, פתחה בפני צעירים חרדים בעלי משפחות מסלול המשלב שירות צבאי עם הכשרה ותעסוקה. מגמת העלייה במספר המתגייסים המשיכה בין השנים 2009 ו-2015, אך זה היה מאוחר מדי עבור חוק טל שההערכה שלו נפסלה בבג"ץ ב-2012. הניסיון של ועדות שונות להציע חוק חדש הסתיים בחקיקת חוק שכלל אפשרות לסנקציות פליליות על בחורי ישיבות. החוק שחוקק בידי קואליציה נטולת מפלגות חרדיות סומן כרדיפה, והמספרים החלו לרדת. החרדים הם מתנגדים מאוד לחוק הזה, לחוק שקד, והם באים ואומרים, בעצם בוא נעשה חוק שדי דומה לוועדת טל. לא נכניס יעדים בחוק, נעשה את זה בהחלטת ממשלה, לא נכניס שום סנקציות כלכליות. במקביל,
אנחנו רואים בהתחלה של ירידה במספר המתגייסים, ממצב של, נקרא לזה הסכמה שבשתיקה לכך שיש חרדים, למשל במסלול הטכנולוגי או גם בשירות האזרחי, נוצרה התנגדות יותר גדולה, ובעצם מספר החרדים המשרתים עמד במקום או התחיל לרדת, אבל אנחנו גם רואים שגם כשעשו את החוק הזה, שהפרו-חרדי שוב חזרו לחוק טל, אנחנו נעצרנו במספרים. כלומר, זה לא שהמגמה חזרה להיות איזושהי עלייה, ולהערכתי, גם בלי קשר לחוק שקד, הגענו לאיזשהו מיצוי. באותן שנים התחזקה האופוזיציה הפנים-חרדית בהובלת הרב שמואל אוירבך, בהתנגדות לניסיונות המשא ומתן להסדרת הדיחוי לבחורי הישיבות, אותו הוביל הרב שטיינמן. משא ומתן שנתפס על ידם כחלק ממגמת פשרנות רחבה הפוסה בציבור החרדי. בשנים האלו מתפתחת תנועת בני תורה, מה שנקרא הפלג הירושלמי, שמקיימת איזושהי רטוריקה מאוד מאוד לוחמנית נגד כל ניסיון של התפשרות. מולה נמצא הזרם המיינסטרימי, שאגב לא באמת בעד גיוס לצבא, אבל מנסה ללכת בין הטיפות, מנסה לאפשר לנציגים שלו בכנסת, מצד אחד להמשיך להיות ראשי ועדות, שרים, סגני שרים, ומצד שני לשמור על עולם הישיבות. כשבאו לבריסקרוב ואמרו לו שיחתום על מכתב שגיוס בנות זה יהרג ואל יעבור, הוא אמר אני לא יכול. מה כתוב בו? שגיוס בנות זה יהרג ואל יעבור, זאת אומרת שגיוס בנים זה לא יהרג ואל יעבור. לא יכול לחתום על זה, גם גיוס בנים יהרג ואל יעבור. קרירות בעבודת השם זה גם יהרג ואל יעבור. מחנכים, מתכנתים כדי לעשות את זה. ואנחנו לא רוצים להשתרות. הרב שמואל אוירבך נפטר. בדיוק נצח יהודה היו באותה תקופה באימון. אז בגלל שהיינו באימון, גם יש אפשרות לחיילים להגיע. ואמרתי לחיילים, גאון גדול דור נפטר, לכו ללוויה. נכון שהוא היה נגד גיוס חרדים, הוא לא היה נגד אדם ספציפי, הוא גדול בתורה, אנחנו מעריכים תורה. אם אנחנו מעריכים תורה, לכו ללוויה. ההודעה הזאת יצרה איזשהו שיח בגלל שאמרתי להם לבוא בלי מדים. וזה הפריע לחלק מהאנשים. חלק ראו את זה, כל הכבוד, זה מכבד, חלק ראו את זה, אתה מתבייש? אתה מסתתר? ב-2019 פתאום היהדות החרדית מקבלת הצעה מליברמן. פרטים היו, אתם מקבלים עכשיו 5 שנים שאנחנו נבדוק מה יהיה אם לא תעמדו ביעדים. אחרי 5 שנים אתם מקבלים עוד שנה שישית בשביל לתקן. עכשיו, בגלל שהתפרק שלטון המרנים, אז גורמים חרדיים, קיצוניים כאילו, שלא הבינו איך עובדת השיטה, אמרו לא, מה יהיה עוד 6 שנים? עכשיו, ממתי חרדים חושבים מה יהיה עוד 6 שנים? מה זה מה יהיה עוד 6 שנים? אפשר להגיד שלצורך העניין, כמעט כל המפלגות החרדיות תמכו בשתיקה בהסדר הזה, וליברמן, שהיה שר הביטחון וקידם את זה, גם התפשר מבחינתו, והייתה תחושה, הנה זה הולך, אבל בעיקר באגודת ישראל, ובמיוחד האדמו"ר מגור, התנגדו בתוקף, ואפשר להגיד שהממשלה נפלה על הדבר הזה, ומאז לא הצליחו להגיע לנוסח חוק מוסכם. אז מהן המגמות העיקריות ביחס לסוגיה הסבוכה הזו בשנים האחרונות עד לפרוץ המלחמה? בעיקר מבוכה. הפער בין ההבנה של הציבור החרדי כי שירות צבאי יכול לתרום לצעירים חרדים שתורתם איננה אומנותם, ובין החשש על הזהות החרדית של אותם בחורים, כמו גם החשש ממתן לגיטימציה רשמית לשירות צבאי שתסחוף אחריה גם בחורי ישיבה מן השורה, הכביד על מציאת פתרון. זאת לצד התחזקות של גורמי קיצון חרדיים, כמו גם האקטיביזם של מערכת המשפט, אשר יחד מהווים משקולת על הצעות פשרה שונות. גם ועדת פלסנר, הציפייה שלה הייתה שתוך כמה שנים רוב החרדים מתגייסים לשירות צבאי או לשירות אזרחי. ופה ברור שיש פער בין הציפיות, גם של בית המשפט העליון, גם של הוועדות לבין הפוליטיקאים החרדים. אני חושב שחשיפה פה בעניין הזה לא טובה, כמה יש נשירה שקטה בישיבות. ובסך הכל יש אנשים שם שמחפשים את עצמם, הם מחפשים משמעות, ואם היו יוצקים לזה איזה תוכן של אתגרי, יכלו להציל אותם. ויכולים לפתח את זה ליותר, לעוד יותר אמצעים. זה ככה ידידים מתחת לאף צמח ונהיה באמת משהו שעושה רושם אדיר על אנשים חילונים. צריך אולי איזה תנועת נוער חרדית שתתכלל את כל העניין הזה. אפשר לומר בשנות הדור האחרונות, הצבא כבר איננו באופן מוצהר ככור היתוך. הוא גם מנהל שונות תרבותית בתוכו, ומבין שהוא צריך לנסות לייצר התאמות כדי שכל מי שמשרת בו יחוש בנוח. מאז ועד היום, 2 גדודים לוחמים בצה"ל, גדוד צדיק, גדוד מילואים. 10 יחידות חרדיות הומוגניות בצה"ל, והם בחוד החנית, הם בסייבר, והם ב-8200,
והם מפעילים יחידות מודיעין, זה בטוח. והם בגבעתי, והם בצנחנים, והם משתתפים בכל המלחמות. במלחמה האחרונה, החרדים היו בחוד החנית בעזה. במהלך השנים נכנסתי לכל מיני רבנים חרדים, בין אם זה הרב שטיינמן, בין אם זה רב חיים, בין אם זה הרב עובדיה זצ"ל. הוא חיבק מאוד את החיילים, אבל הוא לא עודד להתגייס, יש פשקווילים ידועים שלו נגד הנחל החרדי. התקבלנו בזרועות פתוחות, אבל לא כחלק מעידוד. אני חושב שחל איזשהו שינוי היום בציבור, זאת אומרת, גם בקרב הרבנים, גם בקרב הציבור, יש היום איזושהי הכלה גדולה יותר לדברים. אני חייב לומר שתמיד מאוד העריכו את העבודה שאנחנו עושים עם הנערים מבחינתם. ונכנסנו לרבנים גדולים שבאמת תמכו ואמרו, אתם עושים הצלת נפשות כפשוטו. אז בואו נדבר קצת על מספרים. בשנת 1955, כלומר כמה שנים אחרי קום המדינה, יש במדינת ישראל כ-110,000 חרדים, שהם מהווים כ7% מהאוכלוסייה היהודית, היה 120 דחיות. הכוונה היא שמי שקיבלו פטור, אבל באיזשהו שלב הם כבר נעשו פטורים מגיוס, כי הם הגיעו לגיל ואז כבר לא סופרים אותם. 0.5% מן הגברים החרדים קיבלו פטור מגיוס. 1980, שהיא פחות או יותר התקופה שבה אירע השינוי המשמעותי ביותר בהיסטוריה של הציבור החרדי במדינת ישראל, יש כבר 240,000 חרדים, ועדיין הם מהווים כ7% מהאוכלוסייה. ניתנו 1,200 דחיות. אחוז הגברים החרדים שקיבלו פטור מתוך סך הגברים החרדים עמד על 4%, ובשנת 2020 יש 1,200,000 חרדים, והם מהווים קרוב ל-18% מהאוכלוסייה. ניתנו 18,000 דחיות. אחוז הפטור של גברים עמד על 17%. 17%, המשמעות של זה, זה שמבין חייבי הגיוס, סדר גודל של 90% מהגברים בגילאי הגיוס קיבלו דחיית שירות או פטור משירות. 20 השנה האחרונות, מ-98 עד ערב מלחמת חרבות ברזל, מתאפיינות בעליות ומורדות סביב שאלת הפרקטיקה. אנחנו מדברים אחד על שיעורים מאוד מאוד גבוהים של בחורי ישיבה, של צעירים, של נערים שלא מסוגלים למצוא את עצמם בישיבה, מול שאלות של מדינה. זאת אומרת, מה מקומנו מול המדינה, איפה אנחנו בקולקטיב הישראלי, האם המדינה עדיין יכולה להכיל ולקבל את זה שיש צעירים שלא רוצים להתגייס. והדיון השקט הזה שנמצא פחות או יותר על אש נמוכה, עולה ויורד כל הזמן, גם ברמה הפנים חרדית וגם ברמה הכללית. הניסיון של ליברמן להסדיר את מעמדם של בני הישיבות בחוק כשל. כאשר הכשלתו שהושפעה על ידי גורמי קיצון חרדיים סופגת כיום, אך גם בזמן אמת, ביקורת פנים חרדית על החמצת ההזדמנות. בסחרחורת סבבי הבחירות אליה נשאבה מדינת ישראל, במתח הפוליטי הרב לא הוסדר מעמדם של בני הישיבות עד לרגע פריצת המלחמה בשמיני עצרת. חודשים ספורים לאחר פרוץ המלחמה בוטל מעמדם החוקי של בני הישיבות. you.